אחת תפילתי. אתם, שורדי העידן הזה, אל תשכחו. עם הציווי הזה פותחת יוליה שקודובה, או בשם נעוריה יוצי פלדי, את ספר הזיכרונות שלה שלוש שנים ללא שם, שמתאר את ימיה במחנה ההשמדה, העבודה והריכוז, אושוויץ בירקנאו. פה מדובר בקרוניקה של אישה שהגיעה בטרנספורט הראשון לאושוויץ. סוף סוף הגענו ליעד. אחרי הדרך הנוראה, קבלת הפנים נוראה עוד יותר. צעקות, מכות, אנשי אס-אס מקיפים אותנו מכל עבר, ומיד נשמעת פקודה, להסתדר בחמישיות. על הרציף מתואר שהן שרות, שירי עם סלובקים, שירים שמחים, וואלה, הרפתקה של החיים. ואז הספר מתחיל באבחה הזאת, של ירדנו מהרכבת, ומהשנייה הראשונה, הלם. למרבה המזל, באותו רגע, אף אחת מאיתנו אינה יכולה לנחש שכך נצעד ימים, חודשים, שנים. כשהוציאו אותנו מביתנו, הודיעו שלוקחים אותנו לעבודה, לחודשיים, שלושה, לכל היותר, ואנחנו האמנו. האדם מאמין בנקה לדברים שהוא משתוקק להם. הספר נכתב סמוך לתום המלחמה בסלובקית, שנים שאפה הפרופסור חנה יבלונקה לפרסם אותו בעברית. הספר עצמו יצא ב-1962 בצ'כוסלובקיה, במהדורה אחת ושקע בתהום הנשייה. זהו סיפורו של המשלוח הראשון לאושוויץ. 999 נשים צעירות רווקות היו במשלוח הזה שיצא מסלובקיה בסוף מרס 1942, לפני 80 שנה. חדשות רעות אינן חסרות, ובדרך כלל הן מתממשות. באחת מהן נאמר שעומדים להטביע קעקוע על זרועותינו. אין ספק שהדבר אכן יקרה, אבל משמעותו אינה ברורה. האם פירושו המשך ייסורנו? אני קמה עם המספר 1054. לעולם לא אצליח להיפטר ממנו. הספר הזה ליווה את יבלונקה במשך שנים רבות. אמה, דוקטור ויולה טורק, קיבלה אותו מהכותבת יוליה שקודובה, שהייתה חברתה הטובה בעיירה בסלובקיה. ב-62 היא הגיעה ארצה, ובאמתחתה שני ספרים, עם אחד לאימא שלי ואחד לדוד שלה. הדוד שלה זה פלדי מרצי. פלדי מרצי היה העד במשפט אייכמן שהעיד על הבת שלו עם המעיל האדום. וראיתי את אשתי, איך הכרתי בי? הילדה שלי הייתה לבושה באיזה מעיל אדום. אותה סצנה בלתי נשכחת מהספר של שינדלר. זה היה הדוד שלה. הנקודה האדומה הייתה הסימן שנמצאת שם. וזה נעשתה תמיד יותר קטן וקטן, הנקודה. אני הלכתי ממנה ולא ראיתי אותה מעולה. והספר הזה, בשביל אמא שלי, נחשב ליקר שבתכשיטיה. אמא שלי מדי פעם הייתה קוראת לי קטעים מתוכו, והבנתי שיש שם סיפור שהוא חד פעמי. שלוש שנים ללא שם. יוליה שקודובה. כן. הספר של שקודובה מלווה את ויולה כבר יותר מ-60 שנה. החודש, כשהיא בת 106, היא אוחזת לראשונה את התרגום העברי שלו. אלה מספרת לי שבמכפסה בחרו 25 נערות יפות וחזקות והורו להן להתפשט ולהמתין, איש לא יודע למה, האם יועדו למוות או למלכות. בערב הגיע הימלר. אנשים נאלצו לצעוד לנגד עיניו ולאחר מכן שוחררו. לא קרה להן דבר, אבל למי אכפת מצבן הנפשי לנוכח ההשפלה שחוו? האם בתופת הזאת ניתן בכלל לדבר על מצבו הנפשי של אדם? סיפורו של המשלוח הראשון לאושוויץ מתועד בספר נוסף שיצא בשנה שעברה. The first thing that happens for women is they lose their period. הטר דיון מקדם ראיינה כמה מהשורדות האחרונות מהמשלוח הזה. So they arrive in Auschwitz and they're shaved, which is a huge deal because they're not getting married. They're losing their hair and they're shaved head to toe.
And for many of the Orthodox young women, you know, we're talking 16 years old, you know, it was, they felt like committing suicide. This was about de-womenization. Prisoner 1970. That was my name. ובימים אלה היא הופכת את הספר לסרט יהודי, ובו עדיותיהן של 15 נשים שהיו חלק מהמשלוח. My number is 1048, 1955, 1564. עקיבא וירון קורן, בניה של ארנה דרנגר, שמעו לראשונה את סיפורה של אימם כשהייתה במשלוח הזה באמצעות הספר. מהספר אני לומד כמה זה, קודם כל אני פחדתי כי לא ידעתי איזה דמות אני יכול לגלות. אחרי שאמא שלי נפטרה, פתאום אני מגלה דמות אמיצה. ארנה לא שיתפה את ילדיה בקורותיה בשואה. כמו שורדים רבים, היא בחרה בשתיקה. אם היינו נוגעים בזה, הייתה מתפוררת. כשהתגלה שמנגל מת, ומצאו את הגופה שלו, זה בשנת 80 וקצת. שהוא טבע בים. אז כן, אז היא אמרה שהוא לקח את אח שלה. היא ראתה אותו לוקח תח שלה, ושהוא היה חתיך. זאת אומרת, okay. מתחת הדמות שלה כאסירה, זה מה שהיא אמרה עליו. הוא היה חתיך, מנגלה. בערב נערך מסדר בנוכחות הימלר, טקס עונשין באישה שנתפסה מעשנת. 25 הצלפות בשוט. בדממה נשמעים רק קולות חבטת הפרגול וזעקותיה המעציבות של האישה. המסדר נמשך זמן רב. לפרופסור חנה יבלונקה, שעוסקת בחקר השואה ובתקומת השורדים, היה חשוב להשלים את התרגום מסלובקית כל עוד אימה בת 106 עדיין בחיים. מה תאריך הלידה שלך? מתי יש לך יום הולדת? 21 למאי. נכון, 21 למאי. ואת זוכרת באיזה שנה נולדת? באיזה שנה נולדת? 16. הגענו לרעיון הזה קצת מאוחר, אבל איתי, מי זוכה? שהוא בגיל 70 ויש לו אמא שחיה בת 106, שורדת שואה, ואני אומרת לך כמעט בוודאות שהיא שורדת השואה הכי מבוגרת שחיה עוד בעולם היום מאושוויץ. דוקטור ויולה טורק לבית קליין הגיעה למחנה הזה שנתיים לאחר שאחותה לילי מתה בו. כל השנים היא סיפרה את קורותיה. היא לא הייתה מאלה ששתקו. אני שאלתי, ואימא שלי תמיד סיפרה. לא הייתה אצלי בבית אף פעם תחושה של חור שחור או סודות. אימא שלי סיפרה הכל. תעלה המשואה. לפני 24 שנים הדליקה ויולה את המשואה ביד ושם. הייתה בי באמת תקווה שאני אפגש את בעלי אחרי המלחמה. אבל עבר יום ויומיים ושלושה, וחזרו אנשים, והוא לא חזר. וחברה אחת יותר מבוגרת ממני לקחה חתיכת נייר, עשתה קו ואמרה לי, תראי, זה היה, ופה יש קו, אז יש לך אפשרות. או את עוברת את הקו ואת מתחילה מחדש, או תתלי את עצמך. לא תליתי את עצמי, הנה אני פה. אמא, זה הספר של פלדיוצי, נכון? הייתה לה כזאת ערכה, ובתוך זה היה הספר של שקודובה, שבסלובקית זה נקרא טרי רוקי בזמנה, שלוש שנים ללא שם. את זוכרת את הפנים שלה? כן, היא אהבתה בגימנזיום. למדתם ביחד בבית ספר? כן. היינו גם חברות בבית, היינו הכמה משפחות ש... במכבסה התקבלו חפצים שנראו כמו בגדי אנשים שהועברו ללובלין. איש אינו מעז להביע בקול את השערותיו, אך בסופו של דבר התחברו העובדות מפי אחת המפקחות. היא מתארת שפתאום הם רואות
נשים עם מזוודות וילדים שאומרים שהם יוצאים מהמחנה. והן מאוד מאושרות מזה. זאת אומרת, יש אנשים שיוצאים מפה. היא קראה, השאירו את החפצים האלה במקומם, אלה בגדי אנשים שהלכו לגז. זו הפעם הראשונה שהמילה גז חודרת למחותינו. עד עתה מעולם לא שמענו מונח זה. וזו הפעם הראשונה שנסדק משהו, גם בהדחקה וגם ביכולת להדחיק, וגם באפשרות לומר לעצמנו לאן באמת הגענו. שני דורות עברו מסיום המלחמה ומטבע הדברים, דור הניצולים הולך ופוחת. יבלונקה, חוקרת השואה והזיכרון, פותחת איתנו לראשונה את הערכה של אמא. בה היא נתקלת בפעם הראשונה מול המצלמה בזיכרונות שאימא שלה כתבה. מרץ 42, אז היו בסלובקיה 90,000 יהודים. איסוף הבנות רווקות מגיל 16 ומעלה. לילי, זה כתב ידך? זה כתב היד שלך? כן. כן, בטח. במשלוח הזה הראשון שנסע מסלובקיה לאושוויץ הייתה גם אחותי לילי. באופן מקרי בלבד מצאתי אחרי מלחמה בבית הוריי שתי גלויות מאחותי. לא יכולתי למצוא בגלויות אפילו רמז אחד שאחותי חושדת במשהו שנדמה לה שהיא לא תחזור. אני כמעט יכולה לומר את ההפך, אחותי זו לא חזרה. וואו. חברה מאוד קרובה לי, בת עירי יוצי פלדי. הגיעה עם אחותי זל לאושוויץ ובדרך נס נשארה בחיים. הצליחה לסיים ספר לפני שהתאבדה מכובד הזיכרונות. שם הספר, שלוש שנים ללא שם. מספר 312847. אימא, איך אני שמחה שאינך בחיים. זה ממש קשה. לא יודעת את גורלה של ביתך. אך את עשית הכל כדי להגן עלינו לפני כל סכנה. מדהימה, את מדהימה, את כתבת פה דברים כל כך יפים, כל כך משגעים. לא ראית את הדברים האלה קודם? לא. באמת? מה זה עושה לך לקרוא את זה? זה פשוט קורא את ליבי, הקטע הזה, במיוחד עם ההורים. תמו שלוש שנות הגיהנום של אושוויץ, אשר קילה מיליוני בני אדם ישרים, חפים מפשע. יבשו הדמעות. והזמן מיתן את הכאב. באדמה רוויה דם מלבלבים חיים חדשים. חיים שאין בהם שכחה. מסר אופטימי. ככה, חמוץ מתוק. חיים שאין בהם שכחה. פירושו של דבר שהשלוש שנים האלה מלוות אותה. כל יום, כל שעה, אלה שנשארו שם ולא הגיעו. הרוס שלה לא חזר, אבא שלה נרצח. וכאמור, גם הסוף שלה, מורה שהשכחה, חיים שאין בהם שכחה, זה לא בדיוק חיוך גדול.